הוא יכיר מישהו, איזה דמות רוחנית, איזה מישהו, והוא יהיה אבא שלו. במובן הרבה יותר טוב מאבא שלו. נכון? אני חושב, אבא רוחני, יכול להיות שבגיל מסוים, יהיה לו אבא רוחני, והוא ילך אחריו. והוא ילמד את ספריו, ואולי אפילו יהיה חלו תקשר איתו, וזה גם יכול להיות. מה? אני יכול להגיד לך, בבדעות שיש... למרות שאני אומר לך, אחד הצרות הכי גדולות בעולם. זה לא כזה... אחד הצרות הכי גדולות בעולם, זה שיש שני הורים, אפילו שניים, אפילו אחד זה יותר מדי. כי אם אין לך דמות אב, את יודעת מה קורה אם אין לך דמות אב? אתה הופך להיות אבא של עצמך. תחשבי על זה, כשיש לך דמות אב, נכון, אם נחזור לשיעור התנ"ך. דוד המלך, זרקו אותו בגיל צעיר מהבית. לא היה לו דמות אב, נידו אותו. מה עצמנו? דוד המלך. משה רבנו, לא היה לו דמות אב, היה לו דמות אב פרעה. איזה מי אבא שלו? הוא לא יודע כלום בעיקרון. מי עצמנו? משה. כשאין לך דמות אב, הרבה פעמים זה יותר טוב, כי אתה לוקח אחריות על עצמך. נכון שזה יותר קשה, אבל אז אתה גם חי כמו אדם בוגר. אבל אם יש לך דמות אב, אתה נשאר לוזר. אבא שלי, אבא שלי יעזור, אבא שלך יעזור, בסוף הוא מת, אתה נשאר מבוגר לילד. מסכימה איתי לזה? את כאילו נאחזת, לא, אבל תבדקי, לא, את נאחזת, הוא צריך דמות, אבל תשימי לב בשבילך כטיפ. אולי אני נאחזת במשהו בעבר שלי, כי... אני רציתי אבא, ועד היום אני מרגישה שחסר לי אבא, ולכן אני לא רוצה שהוא יהיה חסר לו אבא. וחביב, אתה צריך לסרון. שיהיה אבא זה משהו טוב. לא, נכון, אבל אם לא היה לך אבא, יכול להיות שגם זה היה טוב, אחר, נכון? מה, כל מי שלא היה לו אבא, לא היה לו חיים יפים? אני מכיר, הרי שני יהודים, שיכול להיות שיש לך אבא וזה רע, יכול להיות שיש לך אבא וזה טוב, יכול להיות שני צדדים, נכון? אני מכיר צדדים שאבא זה משהו ממש טוב. אנחנו מסכימים? אני רגע רוצה להגיד לך משהו, תקשיבי, כשאת מעלה בעיה או שאלה, סדר, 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 סדר. תפתחי שם את זה. תביא, צד שני. יש גם בזה אם היא רוצה להגיד. בסדר, תביא, תארגן, בלי דיבורים, פשוט תארגן. תסתכלי, כשאת מעלה שאלה בשבילך, כשאת חושבת לעצמך על דברים, תמיד תדייקי במחשבות. אל תגידי, האימהות, כי זה לא הנושא של האימהות. אל תגידי, אני רוצה שהוא ידע מי אבא שלו, אל תגידי, אני רוצה שהוא ידע מי אבא שלו, כי זה לא מה שחשוב. תגידי, אני רוצה שתהיה לו דמות אב. כי זה מה שמציק לך. כאילו, תגידי בדיוק את הנקודה. מסכימה איתי למה שאני אומר עכשיו? עכשיו נתחיל מההתחלה. אני רוצה שהילד שלי תהיה דמות אב. נכון? ומתסכל אותי שאני לא חושבת שתהיה לו דמות אב, נכון? למה את רוצה שתהיה לו דמות אב? כשיודעים מה הנקודה, אז אפשר להסתכל עליה. אבל כשמדברים באופן ארטילאי כזה, כן, למה? אני אומרת, זה רק מניסיון החיים שלי, אני לא השקתי את כל העבוד, לא... לא משנה, תמתין, תמתין. דבר איתי, דרכי. מה? אוקיי, אולי, אני לא יודע אם אמרתם את זה, אולי חסר לאבא, והיא... לא, אמרנו. לא, אין לאבא. אמרנו כבר, אמרנו את האופציה. דברי איתי, יאללה, דברי. אני אמרת, נראה את מניסיון שלי, שבשבילי זה היה... היה לי טוב כילדה, שהיה לי אמא ואבא, זה שני דברים שונים. את היום מאושרת? ככה. את יודעת למה את ככה ולא מאושרת לגמרי? סליחה. כי הייתה לך דמות אבא. כי בגיל צעיר עשו לך פוצי מוצי, ועכשיו לא התבגרת. אולי גם בגלל זה את בלי זוגיות. כי את עדיין מחפשת את זה, כי את מחפשת את האב, כי לא למדת לקחת אחריות. אנחנו יכולים לקחת גם את כל הצרות שלך בחיים היום, ולהראות לך שרק בגלל שהיה לך אבא, רק בגלל זה את בצרות. ואני צודק שאנחנו יכולים, אני לא אומר שבאמת זה בגללו. אבל אם נרצה, נוכל את כל הבעיות שלך בחיים להפיל על אבא שלך, נכון? אפשר להפיל הכל מפה. נכון. ולכן, זה נכון שזה שהיה לך אבא זה היה מאוד נחמד. אפילו ראיתי ילדים שלה להם אבא והרגישו מאוד בודדים. ובצד שני, תסתכלי בפרספקטיבה רחבה יותר, אותם ילדים שלא היה להם אבא, הרבה פעמים החיים שלהם הובילו אותם להיות אותם בוגרים. אז הם הרוויחו מצדדים אחרים. נכון או לא נכון עובדתית? יכול להיות. למה יכול להיות עובדתית? אני חושב שאני בסדר גמור, בוגרי... נו, ואם אבא או בלי אבא? אם אבא או בלי אבא? בלי דמותה. כן. יפה, יפה. מה זה בעצם מראה לך?
מה זה בעצם הרי לך? וזה בזכות זה שלא הייתה לנו מה? הייתה את הנוכחות שלו, את הזכרונות. האם את מסכימה איתי שלכל דבר יש חיסרון ויתרון? מסכימה איתי? זאת אומרת שכל יתרון שתביא לי בדמותם יש לו חיסרון. את באמת מסכימה איתי? כן, זה. אם כן, אז מה זה משנה לך אם הילד שלך תהיה דמותם או לא תהיה דמותם? אם תהיה דמותם ויהיה לו יתרונות מסוים וחיסרונות מסוימים. אם לא תראה דמות אמין את רונת עצמי וזמן. אם היית שואל אותי אם הייתי רוצה לגדול ביאלו בכלל, אחרי שכבר גדלתי, מה הייתי אומרת לך שלא? יש מלא אנשים שאומרים לך שכן, אבל אנחנו לא מדברים עלייך, אנחנו מדברים עכשיו, תקשיבי. אני אמרתי שאני מדברת מהחבר שלי. אבל את לא יודעת איך להתחוך גדלה את כל החיים מחדש. אם עכשיו היו לי לוקחים לך את אבא בגיל אפס, נגיד היית נולדת, אבא שלך מת, אחרי שהאמא שלך נכנסה להיריון, מת. בסדר? נגיד, לא בטוח שהחיים שלך היו רעים. יכול להיות שהם היו מאושרים, יכול להיות שהיית מתפתחת יותר לכיוונים אחרים. אני גם חשבתי על זה שיכול להיות שטוב שהוא נפטר, שהיית צעירה יותר, מה זה טוב? כאילו חבל, אבל יכול להיות שאם הוא היה נמצא בחיים שלי, הייתי מגיעה גם למקומות אחרים. נכון. גם פחות טובים. אבל זה רק יכול להיות. נכון, אבל בגלל שאי אפשר לדעת. אבל זה הייתי מוכנה לבטל, שלא יהיה אבא. לא, לא, את לא מבטלת מלכתחילה. אבל אם אין, אז אין. אני לא אמרתי לך מלכתחילה, אני אחפש עכשיו שכל הילדים בעולם יגדלו בלי דמותיו. לא אמרתי לך את זה. אבל אם זה המצב, אז זה המצב. כאילו, מה נתפס לך בראש? אני צריכה שיהיה לו דמותיו. אז לא יהיה לו דמותיו, אז מה קרה? את יודעת בתנ"ך, איך כתוב? על כן יעזוב איש. תביא ואת אמו. זאת אומרת, מה המחסום הראשון שיש לך בחיים? לפני הזוגיות, לפני הזוגיות, אבא ואמא. ממש ככה. נכון, ואם הוא אפילו לא ממש, זה ממש ככה. ממש. ולמה הוא אומר את זה רק עכשיו, רק בגיל הזה? כן, הוא דמות אב. אבל אם היה הרבה יותר טוב, הוא לא אומר את זה גם עכשיו. בהיפוך, בהיפוך. טוב, מה הבנת? אני גם לא רוצה לו, מה הבנת? הבנתי ש... זה לא משנה אם... לא, זה משנה, אבל זה משנה גם הפוך. כן. יש בזה יתרון ויש בזה חסרונות. את מוכנה להכיר בכך? זאת אמת או שקר? זה אמת או שקר? האם זה נכון? כאילו, אל תאמיני. זה נכון באמת שיש בזה יתרונות או חסרונות? יפה, אז אם את מבינה את זה. אז עדיין אין בעיה. זה לא רק שאין בעיה, בואי נראה, מצד אחד, אז אין בעיה. לא יהיה לו דמותיו, לא יהיה לו דמותיו. מצד שני, תמיד יש בעיה. כי אם היה לו דמותיו יש חסרונות, אם היה לו דמותיו יש חסרונות. מצד אחד, תמיד יש, תמיד זה טוב. כי אם אין דמותיו זה טוב, ואם יש דמותיו זה טוב, מצד שני, זה שניהם רע. מצד אחד שניהם טוב, מצד שני שניהם רע. אנחנו מסכימים, ומצד שלישי זה לא משנה בכלל. מצד אחד, אם היה לו דמותיו, הוא היה אומלל, ואם היה לו דמותיו, הוא גם יהיה אומלל. בכל מקרה הוא יהיה אומלל, לא תתעני. מצד נוסף, אם יהיה לו דמותיו, יהיה לזה יתרונות, ואם לא לזה דמותיו, הוא גם יהיה לזה יתרונות. אל תדאגי, לא משנה מה יקרה, הוא יהיה גם מאושר חלקית. בכל מקרה הוא ימצא את עצמו איכשהו. ומצד שלישי, מה זה משנה? יש לו דמות אב, אין לו דמות אב. דמות אב, תגידי, הולך לבית קברות, תבחר מי אתה רוצה. זה אבא שלי. אני אגיד לך מה זאת אומרת, אבל אני לא רוצה להיות איתו. תגידי, תקשיב, כולם נהיים מצורים בתי שם. כאילו, מה זה קשקוש הזה, דמות אב? מה זה דמות אב? דמות אב זה מישהו שיכול... הדמות אב נמצאת בתוכו. הוא ימצא את הדמות אב בתוכו. היא הדמות אב שלה, זה הכספומט. אבל למה היא בגיל שלה עדיין צריכה את הדמות אב של הכספומט? כי היה לה אב. אם בגיל אפס הוא זורקים אותה, לא על הדמות אב שייתן לה כסף, אז אולי בגיל הזה, לא הייתה צריכה דמות אב שייתן לה כסף. והיא אחר כך תשב ותסביר לך למה הכוונה. עד הגיל הזה היא מחפשת את הדמות אב שייתן לה שיתמוך בה. בגלל שהיא נולדה עם דמות אב. טוב, את זה סיימנו את הסיפור הזה? כן, את הנושא של האימהות. יש גם להכתיב אחרי את הדמות אב שתותאים לילד. לא, לא, היא אומרת כל דמות אב. היא אומרת כל דמות אב. לא, אפשר. בהנחה שזה תהיה דמות אב טובה. עכשיו בואי נלך על הצד השני. מה אמרת על הצד של ה? מה עוד מציק לך? מה, אני אעשה את זה. את לא רוצה? לא, אבל את רוצה את הזוגיות בלי קשר לדמותה. בואי נקבע, ניתן לך את התשובה, בסדר?
התשובה היא כזאת. יש יתרונות בזוגיות, יש חסרונות בזוגיות. אם הלך זוגיות היא מקטרת על משהו, ואם הלך זוגיות היא מקטרת על משהו, במצב שני, אם יש לך זוגיות זה טוב לך בגלל משהו, ואם את לבד זה טוב לך בגלל משהו, במצב שלישי זה לא משנה. מצד אחד זה טוב, מצד אחד יש יתרונות בלי ויש יתרונות אי. מצד שני, יש חסרונות בלי וחסרונות. אם במצב שלישי זה לא משנה, בסוף. ככה זה לא משנה. השאלה היא, כל דבר... וזה כל דבר ככה, וזה כל דבר ככה. אז לא צריך כלום? לא, מצד אחד לא משנה מה יהיה לך, אתה גם תסבול קצת, מצד שני לא משנה מה יהיה לך, אתה גם תהנה קצת, מצד שלישי זה לא משנה מה יהיה לך ולא יהיה לך. אני אומר לך דברים כהווייתם, אתה רוצה שאני אשקר אותך? זוגיות זה מאוד חשוב. לא, אתה רוצה לשמוע. הילד שלך יהיה אומלל עם ילד דמות אב. אתה רוצה את האמת? האמת היא, לא משנה מה יקרה לך, תמיד יהיה יתרון, תמיד יהיה חיסרון, ומבחינה אובייקטיבית זה לא משנה אם יש יתרון או חיסרון. נכון, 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 אבל זה לא בצורה לא להיות אקסיבית. כשאת מבינה את הדברים האלה, אז יורד פחות, כאילו, משחררת לחץ, וזה אתה מתכוון. מוכרת אתה פתאום יכול לנשום אוויר ותנשום. לבחור מנשימה. אתה פתאום נשם אוויר, אתה לא לחוץ, אתה לא מטורף. אבל אף על פי זה אתה עדיין ממשיכה. כן, אתה, תראי, אם אני רעב, אני אוכל. עדיין, למרות שיש יתרון בלא לאכול, יש יתרון בכל דבר, כן? אתה יודעת מה יתרון בלא לאכול? שאם אני לא אוכל, אני אכול ואני אמות, יש בזה יתרון. למה? כי זה מקדים את המאוחר. למה אני אבוא לדחות? בוא נקדים, בוא נסיים את זה קודם, למה צריך לענות? בכל מקרה אני צריך להגיע לשם, בוא נקבל את הקדם את העניין. אבל למה אני לא ממהר למות? כי אני יודע שרק זה יהיה עוד סיבוב, אבל למה למהר? בכל מקרה אני צריך לחזור לפה, נכון? אז אתה כבר פה. לא, עוד סימו, עוד סימו. בכל מקרה זה לנצח, נמשיך. קדימה, אחורה אתה לנצח. עכשיו אתה פה, אבל עכשיו, זה לא, זה מחזוריות. בוא. עכשיו אתה פה, אתה פה. מה אני בא להגיד? יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת, מה אני חושבת שיותר טוב, זה או זה? ואני פועלת לפי מה שאני חושבת, יותר טוב זה או זה. אבל מצד שני, יש את ההבנה הכללית, שתמיד יהיה טוב, תמיד יהיה רע, ותמיד זה שווה. מבינה אותי? תני סיכום. לא להיות אובססיבית למשהו, שבכך יש לו יתרונות או חסרונות. בואי תגדיר יותר טוב, לא להיות רק אובססיבית. תהיה אובססיבית אבל לא רק, שיהיה לך את שני הצדדים. אני מאוד אובססיבית לאכול, מאוד אובססיבית. כל כמה שעות אני אוכל, אובססיביות רצינית. אפילו אני נושם כל שנייה. אני מאוד אובססיבי, אם אני לא נשום כמה שניות, אני לא אדבר איתך. אני מאוד אובססיבי, אבל אני לא רק אובססיבי. כי אם לא, אז לא. הבנת את הנקודה? לא להיות אובססיבי בכלל. אנחנו לא הולכים להיות אובססיביים ולא אובססיביים. מבינה מה אני מסביר לך? אל תהיה עכשיו אובססיבית, לאסור לי להיות אובססיבית. גם אובססיבית וגם לא אובססיבית בשילוב. את הבנת אותי? מסבירת.